שלום לכם, אתם מוזמנים לצפות במוצר החדש שלנו, של בית היוצר, ערוץ טוב. המוצר החדש, פודקאסט. מה זה פודקאסט בעצם? זה התחיל כאיזה סוג של רדיו, אבל לא משנה. אתם יכולים לצפות בנחת. הרי אתם צופים ביוטיוב, תמיד אין זמן, תמיד קצר, הפעם בנחת. אנחנו מקבצים עבורכם כמה וכמה סרטונים שיחד יוצרים מחשבה ועיון ברצף. אם כן, בפעם ראשונה, הפרופסור העתידן הבינלאומי הידוע דוד פסיג, הדוקטור מרדכי קדר, מבחירי והמקורים ביותר של המזרחנים, ועוד מזרחן מקורי, דוקטור אדי כהן. יחד, בפרקים השונים, אנחנו נדון בשאלה, האם מתרחשת היום באיראן מהפכה? ותדעו לכם, איראן חשובה לכם ולי, לכולנו, מאוד מאוד. האם אנחנו רואים ציר רשע חדש, אותו ציר רשע שמורכב מרוסיה ואיראן, זה, אני חושב שהשידוך הזה כבר ברור, אבל השאלה הקשה מאוד מאוד מאוד, האם סין גם היא מצטרפת לציר הרשע הזה שבסוף יקום גם נגדנו? אחרון, אחרון, הייתי אומר, לא חביב, האם באיראן אנחנו נראה מרחץ דמים, וזו המשמעות האמיתית של המהפכה העממית, אם תהיה מהפכה שם, כללו של דבר, אתם מוזמנים לפודקאסט החדש שלנו. אנחנו עם דוקטור אדי כהן. בואו נדבר רגע על סעודיה ואיראן, על הציר הזה. קודם כל נראה שאיראן לא פריירית, מה שנקרא. בקשר למה? איראן יש לה המון בעיות. יש כבר חודש וחצי, החל משעה 6 בערב, כשתרד החשיכה, יש אלפים יוצאים כבר, כבר חודש וחצי, שורפים את, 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 את התמונות של חמינאי, שורפים את הפסלים של קאסם סולימני, ומדובר בבלושטים, וקורדים, ואחווזים, וגם איראנים. השלטון לאט לאט מתחיל להרגיש את הפחד. כן, זאת אומרת, אתה אומר, הטלטלות האלה הן טלטלות שהן ממש איום מהותי על השלטון. קיומי. קיומי על השלטון, נכון, בהחלט, אין ספק לזה, אין ספק. כן. יש משהו שאתה חושב שנגיד ישראל היא פועלת מאחורי הקלעים או צריכה לפעול בעניין הזה כדי להאיץ את התהליכים כאלה ואחרים? הם ניסו, הם רמזו, לא רמזו, הם האשימו אותנו לפני שבוע, שכביכול המוסד הוא שמנסה לגרום להמונים לצאת לרחוב, אף אחד לא האמין לזה, אני לא מאמין, ואני גם לא מייעץ לישראל להתערב. אחר מכן הם יעשו דמוניזציה ויגידו, מדובר בסחירי חרב, כן. ציונים שקיבלו כסף, תן לעם שלו לומר את, לעם שלהם לומר את המילה שלהם. העם נמאס לו מהדת, נמאס לו מהכפייה הדתית, ואין לי ספק ש... תראה, עוד... השלטון עוד לא הגיב ביד קשה. נכון, יש עצורים, אלפי עצורים, אבל עוד נראה, לצערי אני אומר את זה, מעשה טבח עוד נראה שם. כן, בינתיים... כן, הם בינתיים נראים שהם מתאפקים, לא יודע אם זה מתוך אהבה או מתוך פחד באמת לתגובות נגד, אבל... לא, מתוך פחד, תאמין לי, מתוך פחד. כן. טוב, ככה לסיום באמת, מילה על סעודיה, איפה היא בתוך המפה הזאת? כן. תראה, יש שנאה תאומית בין, ותיאולוגית דתית בין הסעודים לבין האיראנים. מי שאומר שיש התקרבות בין סעודיה לאיראן, ושמענו כל מיני פרשנים לפני כמה חודשים, זה לא נכון. זאת מלחמת דת, זאת מלחמת חורמה שהתחילה לפני 1440 שנה, ולא תסתיים לעולם, וטוב שכך שלא תסתיים. הסעודים, תראה, הם רוצים, הם רצו את נתניהו, הם רוצים את נתניהו, רצו את נתניהו. ביום הבחירות, תאמין לי, כל הלילה אני מקבל וואטסאפים מלא רק סעודים, גם סעודים וגם אמירתים וגם מבחריין. נו, מה עם נתניהו? נבחר? לא נבחר? האם זה סופי? מדהים, ממש הם בציפייה לנתניהו. אני אומר לך, תראה, יש סעודי לפני שנה, כאשר נתניהו עזב, אמר לי, עוד, לא, עוד יחזור. אמרתי לו, לא יכול להיות יחזור. והוא צדק. תראה, למה הם רוצים את נתניהו? למה? אינטרסים. נתניהו הוא הראשון שיצא נגד איראן. בנט גמגם, לפיד בכלל, לא שמענו את קולו. מבחינתם, הם אומרים לי את זה. נתניהו, העימות שהיה בקונגרס ב-2015 נגד איראן, כל הדברים האלה, וגם הדת,
מאוד חשוב לאיראן, לסעודים, הדת. את לפיד לא ידעו איך לאכול אותו, הם הבינו שהוא אנטי דת, הבינו שהוא לא ילחם נגד איראן. לכן געגועים לנתניהו ורצו, והנה הגיע נתניהו. זאת אומרת, אתה אומר, האוריינטציה של, בעצם של הסעודים כלפי הימין בראשות נתניהו, היא באמת גם אפילו הקשר של המסורת ולדת, שזה מעניין מאוד. כן, בהחלט. אחד המרכיבים, כן. כן, בהחלט. והם אומרים את זה, ואני מבין את זה, והם מכירים, הם יודעים מה זה הפרוגרסיבים בארצות הברית המשוגעים, הליברליים האלה. הם מבינים מה זה, והם יודעים. הם הבינו שלפיד זה סוג אותו חומר של הליברלים האלה מארצות הברית, ולכן כן. לא הייתה כימיה, לא רק הסעודים. מה בכל זאת המקור של מי שטוען, שמי שטוען שיש איזושהי התקרבות בין איראן לסעודיה? אתה אומר שזה לא נכון, אבל מה המקור בכל לך, זאת לטענה הזאת? אולי מפגשים, תראה, האיראנים תקפו את השגרירות בסעודיה לפני 7 שנים, ועשו סוג של פיוס לפני איזה שנה, אבל מי שאומר, לכן זה מראית עין, מי שאומר את זה, הוא לא יודע מה זה סונים ושיעים, ולא יודע מה זה המלחמות ביניהם, ואני אומר לך בוודאות, זה לעולם לא יהיה שלום ביניהם. דוקטור אדי כהן, תודה רבה. אורחנו היום, הפרופסור דוד פסיג, רוסיה. איראן, אני מסתכל על השיתוף פעולה הזה, אתה קצת הרגעת אותי למען האמת בדבריך, אבל אני מסתכל על זה כדבר מאיים ביותר עלינו, כי איראן יושבת לנו מסביב לגבול באמצעות הגבולות, באמצעות הפרוקסי שלהם, ורוסיה עכשיו בעסק הזה, אני לא יודע כמה רוסיה משתעבדת לאיראן, תוסיף לזה צין שהיא חצי עם רוסיה, חצי לא. כל הזמן אני חושב על צפון קוריאה שעומדת עם פצצת גרעין, שאתה לא יודע מה היא תעשה ואיך היא תעשה. ציר הרשע, תגובתך בבקשה. כן. אנחנו מתארגנים בחזרה לצירים. הרעיון הזה של גלובליזציה... זה חזרה ל-45, אתה אומר. לא בדיוק, כי ב-45 הערכה הייתה בין המדינות שצירים זו הדרך היחידה להתנהל. אחרי זה כבר הבינו ששיתופי פעולה, WTO ושוק האירופי, וככל שיש יותר ויותר התאגדויות גדולות, יש לזה מכפילי כוח. טוב, בוא נחזור לציר הרשע. כן. ציר הרשע זה ריאקציה, הם לא רצו לקום. זאת לא הייתה תוכנית שלהם. התוכנית שלהם הייתה להיות שייך לכל העולם. איראן? גם איראן. אבל המעשים שלהם גורמים לכך שמבחוץ הם נראים כאגרסיביים, והאמת, צריך לומר אותה בפה מלא, אני לא יודע אם מישהו מזכיר אותה פה בארץ. אתה תזכיר. הם הכי מפוחדים באזור הזה. מי זה הם? האיראנים. הכי מפוחדים. אצלם זה טבוע ב-DNA. פרופסור דוד פסיק, תסביר לי מה שאתה אומר. אני מסתכל על מעצמה רעה, דיקטטורית באופן רצחני, שמסוגלת להרוג אנשים... עכשיו תשחק כך... את הרול פליינג, הפוך. אנחנו נראים ביניהם מעצמה רעה, כובשת, אגרסיבית, אבל אנחנו בעצם מפוחדים. יש לנו את ההיסטוריה שלנו. להם אותו דבר. הם מפוחדים. הם מפוחדים מהסביבה שלהם, מפוחדים מהסונים. דאש רצח בהם, רק עכשיו. המאה ה-21, והעולם לא עשה דבר כמעט. הם מפוחדים. וצריך להבין את זה. והפחד הזה גורם להם לעשות מעשים שמעלים את הפחד של הצד השני. אבל זה תמיד היה ככה מאבקים בהיסטוריה. אחד מפחד מהשני, ובסוף יש את הניצוץ שאף אחד לא מתכנן אותו, ואף אחד לא משקלל אותו, ויוצר בוקה ומבולקה לתקופה מסוימת, וכולם נבלים, ואומרים, בוא נתארגן, בוא, לא, אנחנו זה, אחר כך לוקח עוד פעם, 80 שנה. חוזרים ל-80 שנה. הלוואי, אם שאלה שיהיה לנו עוד 80, וגם אנחנו נחיה עוד 80 שנה. אני גם בעד הסעיף האחרון הזה. תאמר לי דבר אחרון באמת, אני מסתכל על הימים האחרונים, על המתח הגואה, וזה רק גורם לי עוד יותר את תחושת הקרוסלה, המתח הגואה, בין איראן לבין אזרבייג'אן. ואני לא מבין בדיוק מה קורה שם, אני רק יודע שאנחנו מעורבים, כי אנחנו באים על איראן מאחור, והם צועקים את זה, ואיפה... תעשה לי סדר בעניין הזה, מה קורה שם? המשתנה הכי חשוב זה אנרגיה.
הדם של הציוויליזציה האנושית זה אנרגיה, וכל תקופה המין האנושי משתמש בסוג אחר של אנרגיה. התקופה הזו אנחנו משתמשים בנפט ובגז. אזרבייג'אן ועוד הרבה מאוד מדינות באזור הזה, אגב, זה האזור הזה, זה האזור הכי מלא במשאבים כן. אנושיים. אוקיי? ושם יש את המאבק הרגיל. מי שאין לו, אז הוא חושב שאני אקח מהאחר. רגע, לאזרבייג'אן אין, לאזרבייג'אן יש. יש. הרבה אפילו. אבל לאיראנים אין להם. לאיראנים חסר אנרגיה? אין להם, כל האנרגיה שלהם באיכות לא טובה. הם מוכרים את זה בזיל הזול, מה שהם מצליחים למכור. אבל הם רוצים גם נקודות מעבר לשווקים אחרים. כאשר אם יקבלו את ההסכם עם ארצות הברית, יוכלו להעביר דברים, הם לא יהיו חסומים על ידי ערב הסעודית. זאת אומרת, יש פה איזה משחק שחמט על פני הכדור הזה, שכשאתה מבין את הטופוגרפיה שלו ומבין את הגיאוגרפיה שלו, אתה מבין שאנחנו תקועים בתוך התבנית בה נולדנו. וזה מכתיב לנו מה הערכים שלנו, מה הדתות שלנו, מה הכלכלות שלנו, הכל. מה שקרה עד מלחמת העולם הראשונה, זה שהתפיסה הייתה שאם לך יש, אז סביר להניח שלי אין. אז כולם נלחמו, אלפי שנים, כל אחד רצה לקחת מהשני. אחרי מלחמת העולם הראשונה, וזה, שזה בעצם מלחמת העולם השנייה, ההמשך שלה, אנשים אמרו, לא, לא, בוא נעשה win-win. בוא, אם אין לך, אני אתן לך. ואם אני אתן לך, אז גם לי, כי אני גם מוכר לך. ניסינו לשנות את צורת החשיבה הזו בהיסטוריה של המין האנושי. אבל יש לה כרגע מה שנקרא נקודת שפל. היא עוד תחזור. נקודת שפל, בנקודת השפל הזו, הרבה מאוד מדינות נסחבות לצורת החשיבה המיושנת, כי זה בוער, הם צריכים להביא מה שנקרא... אוכל מזון, הביתה. אוכל הביתה. להרבה מאוד פיות... בכמויות שאף פעם לא היו בהיסטוריה, שזה המשתנה שכמובן... אתה שולח אותי הביתה וזה יהיה הדבר האחרון, אופטימי או פסימי? אני מרגיש קצת יותר אופטימי מה שנכנסתי לשיחה. אה, נהדר. כן, זו הייתה המטרה שלך? כן, כן, כן. צריך להבין, אנחנו נעים בהיסטוריה עם עליות ומורדות, אבל בסך הכללי הוקטור, בני אדם חיים יותר טוב, אוכלים יותר טוב, בריאים יותר, המלחמות פחות אכזריות מאשר היו לאורך אלפי שנים. מי הילדים שלנו יותר חכמים, יותר בריאים. זה נהדר, אני בעד זה. בעד הילדים היותר חכמים שלנו. הפרופסור דוד פסיג, תודה לך, תודה שבאת לכאן לאולפן, ולא רק בענייני זום, ואני שמח מאוד שחזרת לארצנו, התגעגעתי אליך. ודאי, מה זה, הביתה. תודה רבה לכם שהייתם איתנו. נמצא איתנו כאן היום הדוקטור מוטי מרדכי קדר. שלום לך, גם היסטוריון, גם אזרחן. ובסוף, בסוף, בסוף, בסוף שיחתנו, אנחנו נדבר על דבר שהוא מהתחום האנושי שלך, ולא נקרא לזה התחום המקצועי. אבל זה יהיה בסוף. שאלתי הגדולה, הפותחת, האם המשטר באיראן בסכנה נוכח ההפגנות, נוכח העובדה שההפגנות אינן נגמרות? מצד שני, אני שואל את עצמי, למה האיראנים לא מכניסים פנימה את משמרות המהפכה, רק המשטרה מטפלת בזה, משטרות הכוחות של המהפכה, אלה כוחות קומנדו הרבה יותר חדים, עזים ורשעים הרבה יותר, ועכשיו אתה, דוקטור מוטי קדר. טוב, השאלה השנייה לגבי למה עוד לא הטילו למערכה את משמרות המהפכה, זה כי עדיין הם לא רואים שהכוחות הפחות מהם, הבסיג' והמשטרה, קורסים. נכון שיש עריקות בקרב המשטרה וגם בקרב הצבא, אבל זה עדיין לא מגיע לרמה כזאת שהמשטר חש שהוא צריך להטיל למערכה את הכוח העיקרי שלו, שזה משמרות המהפכה. אם הדברים יתפתחו ויהפכו למסוכנים יותר מבחינת השלטון, בעיקר אם האוכלוסייה תתחיל להפעיל נשק, כפי שקרה בבלוצ'יסטן בסוף השבוע, אז כאן בהחלט אנחנו נראה את משמרות המהפכה. ולך שאם יתחיל בגלל הדבר הזה עריקות בקרב משמרות המהפכה, זה באמת הסוף של המשטר. מה קרה בלוצ'יסטן? אינני יודע. בלוצ'יסטן זה חבל של הבלוצ'ים, כמובן, זה קבוצנית, שנמצאת בדרום מזרח איראן, והם סונים, בניגוד למשטר שהוא שיעי, סונים, וביום שישי לפני יומיים, מישהו ירה לתוך מסגד
שבו הם התפללו, כמובן על פי הנוסח הסוני, ונהרג שם מישהו, וכל החבר'ה שהיו שם בתפילה הלכו הביתה, לקחו את כלי הנשק, והתקיפו את הבסיס המקומי של, של הבסיג', של המשטרה האזרחית הזאת, או המשטרה. והיו שם פצועים והרוגים, ועכשיו השאלה היא, מה יקרה הלאה? האם המשטר האיראני יעבור לסדר היום על הסיפור הזה, או שישלח את חיל האוויר שלו בשביל למחוק את העיר ההיא, כאשר אנשים בבתים? ככה מתנהגים, ונראה לאן זה ילך. מוטי, אתה רוצה להגיד לי שהמשטר באיראן מסוגל לחסל, למחוק מהאדמה, עיר שלמה באבון תקריות שהיו שם? אלה דברים שכבר קרו, בעיקר בבלוצ'יסטן. כי הבלוצ'ים הם חבר'ה שאתה לא רוצה להתחיל איתם. הם עזי נפש, הם אנשים שגרים, בחלקם כל פנים בהרים. הרים הופכים אותם לקשוחים, וכאלה שלהתמודד איתם קשה מאוד ומסוכן מאוד. והארץ שלהם גדולה, יש הרבה מאוד מקומות איפה להסתתר ולהתחבא. ובשטח הררי, לכוח של הממשלה, אין כמעט יתרון טקטי. ולכן החבל הזה בהחלט יכול להוליך מרד שיפרק את איראן, ולמה אני מתכוון. איראן היא לא, אין עם איראני, זה לא מדינת לאום. יש שם הפרסים שהם אולי שליש, אולי אפילו פחות מהמדינה, והם שולטים. יש שם אזרים ויש שם ערבים, אחוואזים מה שנקרא. יש שם בלוצ'ים, יש שם קורדים, טורקמנים, קשקאים, לורים. יש שם איזה 30 או יותר קבוצות אתניות. שמעולם לא הפכו להיות לעם אחד. זה אולי קצת מזכיר את ברית המועצות שהיא מצפונה של איראן. איראן, לתחושתי ולטעמי, תתמוטט יום אחד ותתפרק למדינות לאום. בדיוק מה שקרה לברית המועצות, שהיום יש קזחסטן ואוזבקיסטן וטאג'יקיסטן וארמניה וג'ורגיה וכל הבלגן האחר. וזה על בסיס אתני. גם יוגוסלביה התפרקה. וגם צ'כוסלובקיה התפרקה, גם הם על בסיס אתני. וזה מה שיקרה באיראן. זה יכול להיות מחר, זה יכול להיות בעוד חודש, שנה או עשר. אינני יודע, כי אינני נביא, אבל זה יקרה ללא צל צילו של ספק. אין כלומר, אף אימפריה רב-לאומית ששרדה לאורך מאות שנים. כלומר, ואני ארצה מזה אחר כך להסיק מסקנות לדברים באזורנו, ואולי במדינתנו, כלומר, מה שאתה אומר, ש... היות ואיראן היא איננה ארץ של עם אחד, או אני יודע מה, שניים, אלא היא אסופה של שבטים ועמים בעלי מוצאים שונים והגדרות שונות, ואפילו דתות שונות, אתה צופה... לשונות שונות. לשונות שונות, יפה מאוד, לא ידעתי. אתה צופה שהמדינה הזאת לא תחזיק... האזרים מדברים טורקית. בטורקמנים גם, עד כמה שאני זוכר. תגיד לי, פירושו של דבר... והקורדים מדברים קורדית, והאחוואזים ערבית, והבלוצ'ים בלוצ'ית, זה... אז תגיד לי, מה מחזיק אם כך... אתה אומר, אני לא יודע אם ההתפרקות הזאת תהיה בעוד חודש או בעוד 10 שנים. ואני שואל את עצמי, מהו הדבק המלכד אותם כל כך הרבה שנים? זה צירוף של הדיכוי של המיעוט הפרסי שמדכא את האחרים, אבל הוא גם קונה כל מיני מיעוטים באמצעים של, נגיד, כסף או משרות. תראה, אפילו משרת המנהיג העליון, היום של איראן, חמינאי, הוא בבית לא מדבר פרסית, הוא מדבר טורקית בבית, הוא אזרי. באמת? אמא שלו אזרי. הוא אזרי, הוא לא פרסי. אבל אנשים לא מודעים לנו, חושבים שהוא המנהיג העליון. אני אתקוף את זה, מוטי, אני אתקוף את זה מכיוון אחר. ראה. כל זה שנה או שנתיים, אני לא יודע לשים, אתה תדע בוודאי לשים את זה על מוקד הזרימת הזמן, על ציר הזמן יותר טוב ממני, אבל כל שנתיים, שלוש, איזושהי מרידה ואיזשהו זעזוע שהשלטון עובר. וזה לא נגמר, ונדמה לי גם שזה מתגבר. תגיד לי איך זה לא מזעזע בסופו של דבר את השלטון? איך הוא לא נופל? איך הוא שורד? תראה, לא, זה מזעזע מאוד. תראה, תחשוב על גברת בהיריון בסוף חודש שיעי, וכמעט מתחילה את הצירים. והתחלה ציר כל שעתיים חלש, לאחר מכן ציר כל מתגבר, ואז ציר כל חצי שעה, שאז כבר כדאי שהיא תהיה בחדר לידה, ואז ציר כל 10 דקות הרבה יותר חזק, ואז ציר כל 2 דקות, ואז הילד נולד בגלל עוצמת הצירים. זה מה שקורה באיראן. האינטרוולים, כן? פרקי הזמן
בין גל לגל הולכים ומתקצרים, כפי שאתה אומר, והגלים הולכים ומתגברים ככל שעובר הזמן. יותר סקטורים, יותר ערים משתתפות בעניין הזה, אלימות יותר גדולה, הרוגים יותר. זאת אומרת, גם הזעם שהאוכלוסייה הולך וגדל, ואתה רואה היום מהפעם הזאת, זה אותם גברות שבציבור תולשות את כיסוי הראש, את החיג'אב, מנפנפות בו במקרה הטוב, ושורפות אותו במקרה הרע. וזה הן עושות עם פנים חשופים, הן לא חוששות מאף אחד, וזה הציבור הולך ומאבד את הפחד. האם הם חושבים שכולם יחזרו הביתה חיים? הם יודעים שלא. מכיוון שהשלטון מפעיל נשק ויורה לתוך ההמונים. עצור בנקודה. אבל יש גבול כמו שמוכנים לסבול. אוקיי, עצור בנקודה הזו, מאוד מרתק אותי. מרתק זה לא הכי נחמד להגיד, כי אנשים נרגים ומתים כאן, אבל זה מרתק את שימת ליבי. איך הצעירים הללו, וזו מדינה של צעירים, יש שם הרבה יותר צעירים מנדמה לי מרבית מדינות העולם, כלומר יש שם המסה הגדולה של צעירים, וחלקם גם משכילים, איך הצעירים הללו מצד אחד לא מצליחים לדרוס את השלטון, מצד שני אני תוהה, אני מתבונן ואני משתעל לנוכח העובדה שנרגים ונרגים ונרגים אנשים, והם לא נסוגים, הם ממשיכים לצאת החוצה, בדיוק כפי שאתה אמרת, בידיעה שהם עלולים לא לשוב הביתה, אלא בתוך ארונות מתים. תראה, דבר ראשון, יש שם אווירה היום של מרד כולל. גם פרסים כנגד השלטון, אבל גם עמים לא פרסיים נגד המדינה, זאת אומרת, כאלה שרוצים חופש. ותראה, כאן זה לא בדיוק אותו דבר, מכיוון שהפרסים, למרות שהם רוצים להיפטר מהשלטון הדתי, הם עדיין רוצים, או רוב הפרסים הקופנים, רוצים לשלוט, להמשיך לשלוט על הנפט של האחואז ועל המחצבים באזור האזרי ועל הפיסטוק חלבי שהם אוכלים מהאזור הקורדי ולכל הדברים האחרים. זאת אומרת, אין פה זהות אינטרסים. מה שאתה רואה זה לפעמים גם אינטרסים שונים, וכאן אולי זה איזשהו משהו שהשלטון יכול לרכוב עליו. מכיוון שהפרסים בסופו של יום לא רוצים לפרק את המדינה שיש להם. לעומת המיעוטים האחרים, שהם רוב האוכלוסייה, כן, כל המיעוטים האחרים הם רוב באוכלוסייה, הם בהחלט, יש שם היום רגשות ספרטיסטיים, זאת אומרת בדלנים, שלא לדבר על האזרים ועל הטורקמנים, שיש להם בכלל רצון להתחבר עם המדינות שמצפון להם, שפעם היו ברית המועצות, והיום זו אזרבייג'אן החופשית וטורקמניסטן החופשית. למה הם צריכים לחיות תחת השלטון הפרסי, כשהם יכולים להצטרף למדינות שלהם עם, עם, עם זהות אתנית וזהות לשונית וזהות המטרות. וזה הבעיה. לא כולם רוצים אותו דבר שמה, אבל להשתחרר מהשלטון כולם רוצים. שתי שאלות אחרונות בנושא הזה, מחכה לנו עוד נושא. אני מנסה להבין את טורקיה ואת איראן. האם יש ביניהם זהות אינטרסים או ההפך הוא נכון? ולי נדמה ששני הדברים נכונים. גם בתחום מסוים זהות אינטרסים, כלומר, למשל, לדכא את המיעוטים, בראש ובראשונה הקורדים, אבל גם ניגוד אינטרסים בגלל האימפריאליות של האיראנים והטורקים, לא כל כך אוהבים את זה. טוב, אתה מדבר פה בעצם על ההיסטוריה הארוכה בשנים בין טורקיה לבין הפרסים של האזור הזה. אתה מדבר על מאז המאה ה-14, מאז שהטורקים עלו על בימת העולם, כן, ובעצם השתלטו על האימפריה האסלאמית, ומאז יש תחרות מאוד בין המרכז הפרסי לבין המרכז הטורקי. אל תשכח, אלה שיעים, אלה סונים, עמים אחרים עם רצונות אחרים, יש ביניהם הרבה מאוד מן המשותף, ולכן גם רוצים אותו דבר, בעיקר כשמדובר בהתערבות זרה, בריטית, אמריקאית, מערבית בכלל. יש בהם הרבה מאוד גם תחרות על ההגמוניה באזור הזה, על השליטה במשאבים שלו, ועל מי יגיד למי, מה לעשות. זה דבר מאוד, מאוד חשוב באסלאם, מכיוון שאל תשכח שהחליפות שבוטלה ב-1923 הייתה בעצם טורקית. ועכשיו, אם האיראנים טוענים לכתר, זה בעצם חזרה של השיעה לשלטון, על חשבון החליפות הטורקית שהתבטלה לפני כ-100 שנה. זאת אומרת, יש פה הרבה מאוד משקעים היסטוריים שמשחקים, שלא תמיד אנשי המערב מכירים ורואים ומבינים. אני רוצה ברשותך לעבור לנושא אחר. רגע, יש לי עוד שאלה אחת. תגיד לי,
לצמרת השלטון של היום יש אליטה מחליפה? יש מועמדים להחליף את הנשיא? לא. איש כן, כלומר, הנשיא יום אחד הרי יגיע לקיצו, יש מישהו אחר שיכול להחליף, אבל יש מנגנון לבחור נשיא, זה לא הבעיה. יש מנגנון שתפקידו לבחור את הנשיא הבא. וואלה. הבעיה היא זה שהמערכת השלטונית האיראנית אין לה אלטרנטיבה, כי הם לא אפשרו לכל מיני ארגונים או מפלגות אחרות להתמודד ולהציב את עצמם כאלטרנטיבה שלטונית. אוקיי, תודה. ולכן, אין אלטרנטיבה, ולכן המדינה תקרוס.